שלה. רייט אבל, לא אמרה ששאני מוכים. יש לו ניבים, הכי חדים. כאלה סיפורניים, ומטעות, ופה מלא שיניים. וציפורנו, כאן, בלפיים, אבו הלווים, שהוא על הגחלים. כל ביער, שמח הוא טוב לב, חרטו לשמשוף, איתה פתאום רב, אין אתה הולך מתוק שלי, אולי תבוא את לי במחילה, מינון מועד, יש לו, על כל ברך, וחודים על הכפות, ועל כפושיק של רב, ולמצא אפו. יאל בלה, שמח הוא טוב לב, ואותו נחש, פתאום רב, אין אתה הולך אחר פעם מתוק לב, אל תבוא, פליט ונחמים דורלך. יש לו לכל שורה משחור, והמון כוסים גרולים, ואינם לא כתומות. כוסים גרולים, מתים מאחור, ואיתי פה קשור. אבל זה חמה, נחש חמוס מתוק. זה איסוף, עם שיפורניים ופה מלא שיניים, ויעקב עליו הכל ברך, וחודים על הכפות, ושעושים שרה על בצלה פה, ועיניים לא כתומות, ועושים שרה מחור, והמון כוסים גולים מוטים מירוק. ותרוף אותי, ותרוף אותי, תשינו זה, תרוף אותי. בלחמיה ופיתה, אתה תהיה ממש טעים. אני טעים? אני שומע לחש, מסר פה. מטרוף אותי, עוזי מסך אמה. זה נשוף אמר, טרוף אותי, נשוף עם המשמע. נשוף שיש מטרוף אותי, עוזי באמת אמה. נו! תגיד, זה לא מדהים? אך, הנה, קראתי לו סיפור בה.